הקימה את קהילת נשים בונות אלטרנטיבה וממובילות מחאת הנשים. שלום לכולם. בפתח דבריי אספר שהתלבטתי אם להגיע היום. הפיגוע בערב שבת קרע את ליבי, ואני מבקשת כמו כל עם ישראל לנצל את הבמה הזאת כדי להתאחד ולהשתתף באבלן וכאבן של המשפחות ולאחל החלמה לפצועים. זהו כאב המשותף לכל חלקי העם. אנחנו עם אחד, בייחוד הערב. אבל אני פה כי כבר חודש שאני מתעוררת בבהלה בבוקר. כמוני, נשים רבות אשר עוקבות אחר סדר היום הציבורי, אחר החוקים אותם מניחים חברי הקואליציה, חוקים התומכים בהפרדה והדרה. אז באתי לכאן הערב עם מסר אחד חד וברור. רק אנחנו, הנשים, נחליט על עתידנו. לא תחליטו איך נתגרש או נתחתן. לא תחליטו אם נשרת בצבא או לא. לא תחליטו אם נעשה הפלות או לא. לא תחליטו מה נלבש. ולא תשימו אותנו מאחור באוטובוס. לא תתייגו אותנו, לא תצמצמו אותנו, ולא תצליחו להשתיק אותנו. מבקשים להדוף את הטענות שלנו, לצמצם אותן, לקרוא לזה מאבק של שמאל מול ימין. יש אפילו חברי קואליציה שאומרים שאנחנו צריכים ללמוד להפסיד. אני שואלת, האם אנשים במדינת ישראל הפסידו בבחירות? מעל 30 ארגוני נשים שלחו השבוע מכתב לשר המשפטים וכתבו בו שהן מפחדות, כי בישראל בשנת 2023 הכנסת מקדמת הצעות חוק של הדרת נשים במרחב הציבורי, של הפרדה במוסדות ציבוריים, של הרחבת הסמכויות של בתי הדין הרבניים בגירושים, וכאילו זה לא מספיק, הם מקדמים חקיקה שתמנע מבגץ לעצור את הטירוף הזה. אתם חושבים שקיבלנו תשובה למכתב? לא קיבלנו. בג"ץ, שהגן עלינו תמיד, בפסיקת אליס מילר, במניעת הפרדה באוטובוסים בירושלים, בבג"ץ שמנע הפרדה בין תלמידות אשכנזיות לספרדיות בעמנואל, בהגנה על מעונות יום לנשים חרדיות שבני זוגן תלמידי ישיבה, ועכשיו אתם מבקשים להחליש את בג"ץ וקוראים לזה רפורמה. זאת לא רפורמה. רפורמה עושים בהידברות. רפורמה דורשת הגעה למרחבי הסכמה. רפורמה לא מקדמים בהליך בזק. זו לא רפורמה, זו הפיכה. ואנחנו הנשים נהיה הראשונות להיפגע. פחות מ-20% מהחברות בוועדת החוקה הן נשים, ושיא שלילי במספר חברות הכנסת.
זוהי ממשלת גברים. אם אנחנו לא חלק מהתהליך, הוא כנראה נגדנו. הגיע הזמן שחברי וחברות הקואליציה המכובדים ימצאו אומץ ויושרה ויקומו ויכריזו בצורה ברורה, לא בכל מחיר, עד כאן. לא לפגיעה בזכויות נשים. אנחנו עומדות כאן ואומרות, לא ניתן לכם לפגוע בנו, לא ניתן לכם להחליט על הבנות שלנו, ואנחנו לא ניתן לכם לפגוע בבית המשפט בראשות הנשיאה חיות. בלי בית משפט עליון עצמאי וחזק ששמר וישמור על השוויון לנשים, לא נוכל להילחם על הזכויות שלנו. בלי שוויון לנשים אין דמוקרטיה. תודה רבה.